תגיד לי, כמה היית משלם כסף מזומן לשבת לפגישה עם אלברט איינשטיין? בטח מיליוני דולרים. אתה רוצה לשבת עם אלוקים? יש לך את האופציה הזאת. פרשת השבוע שלנו נקראת פרשת דברים. היא ספר חדש, ספר דברים. הגמרא אומרת שהוא נקרא משנה תורה, הוא מסכם את כל התורה כולה. אבל לא רק זה, הוא ספר שמשה רבינו אמר אותו מפי עצמו. שואלים על כך איך יכול להיות שמשה רבינו אומר דברים ולא מפי אלוקים. מסבירים שהכוונה היא ששכינה מדברת מתוך משה. שכינה מדברת מגרונו של משה רבינו. משה רבינו אמר את זה, אבל אלוקים התלבש בו. הוא רק הסביר את זה בשכל אנושי, לי ולך ולכל אחד ואחד בעם ישראל שרוצה להבין את התורה, את החוקים, את המטוריקה של אלוקים. הוא לוקח ומסביר לנו מה לעשות ואיך לעשות. בעצם השכל של יהודי באותו רגע שאלוקים החליט לתת את ספר דברים שמשה רבינו יבין אותו ויסביר אותו לנו, הוא גם לקח את התורה, את החוקים והסביר אותם לכל יהודי. מעתה השכל שלך והשכל של אלוקים מתאחדים כשאתה לומד תורה. זה הפגישה הכי חשובה והכי נעלית שיש לבן אדם. יהי רצון שנזכה שימים אלה, ימים של חורבן, יהפכו לימים של ששון ושמחה, לנחמה גדולה, כל אחד בדברים הפרטיים וגאולה כללית לעם ישראל, באחדות שלמה להתקבץ בירושלים הבנויה. שבת שלום מבורך וצום קל.